מאוד ממליץ על התואר באוניברסיטה הפתוחה. התואר עצמו הוא מאוד מעניין, הקורסים מגוונים ושונים אחד מהשני, גם זה מאפשר המון אפשרויות תעסוקה, מי שרוצה לשנות, ללכת למקומות חדשים, הוא מאוד פותח את החשיבה. מתחילים מנקודת מבט מאוד צרה, וככל שהתואר מתקדם ממש, הוא גם מתמקד בחינוך, גם במנהל וגם הוא כללי, הוא נותן המון כיוונים. מבחינת שיטת הלימוד הייחודית של הפתוחה, יש מספר מפגשי הנחיה, ומאוד כיף להגיע למפגשי הנחיה, כי הם לא מגיעים למפגש רק בשביל לסכם את החומר, ואז אחרי זה עם הסיכומים האלה ללכת למבחן. אלא הלמידה היא עצמית בבית, בצורה מעמיקה, ואז אחרי זה באים לשיעור, ושם יותר מלמדים את הסטודנט איך ללמוד, איך להבין את החומר יותר טוב, איך להסתכל לחומר מנקודות מבט שונות, מתמקדים בנושאים שהם יותר ספציפיים, וזה ממש מעלה את המוטיבציה להגיע למפגשי ההנחיה. לימודים באוניברסיטה הפתוחה מגוונים גם ברמת התוכן וגם ברמת התהליכים, ברמת המנחים וברמת הפרקטיקות שאני כסטודנטית מתבקשת לעשות. הלימודים סייעו לי להבין מה עובר על יומו של מנהל, מה הפרקטיקות הדרושות למנהל טוב, מה קורה מאחורי דלת הכיתה, איך ניתן להעריך תוכניות לימודים, איך ניתן לטייב תוכניות לימודים והישגים של תלמידים, מה דרוש לאקלים בית ספרי. מעבר ליתרונות שהלמידה היא עצמאית ולא חייב להגיע, אני חושבת שיש פה דגש גם על היחס לסטודנטים, שזה משהו שלא נתקלתי בו במקומות אחרים, וגם על איכות התכנים. יש לי תחושה שלומדים באוניברסיטה הפתוחה לא רק כדי ללמוד, אלא באמת מה לומדים, זה מאוד מאוד חשוב. תמיד יש את העניין הזה של לחבר את חומרי הלימוד לשטח, למציאות שאנחנו נמצאים בה בתחום החינוך, ככה שהלמידה היא הופכת להיות הרבה יותר רלוונטית. הם מרגישים שלא לומדים דברים תלושים, אלא דברים מאוד קונקרטיים, מאוד מדויקים, מאוד מחוברים למציאות. זה הופך את הלמידה להרבה יותר מעניינת, יותר רלוונטית בעבורי. מאוד נוח לי ללמוד בקצב שלי, בזמן שלי, אז יש פה המון המון יתרונות שאני חושבת שיכולים לעזור גם בעבודה, גם בניהול בית, בהמון המון דברים אחרים. אני מאוד שמחה שהגעתי לאוניברסיטה הפתוחה.